ברשות הרב, ביקשו ממני לדבר על נושא מאוד ספציפי ורחב מאוד, שהוא אמונה בימי קורונה. האמונה מורכבת בכל יום, ובימים כאלה היא מורכבת לא פחות, בעיקר בעיניו של האדם המאמין. ומה שאני מבקש לעשות בזמן שיש לנו, זה לנסות לעסוק מזווית קצת מורכבת, אבל אני אבקש לעשות אותה בצורה מרוככת מאוד, וכל אחד מאיתנו ימצא בדברים את מה שקשור אליו, ואני מקווה שהדברים יהיו לתועלת. אנחנו יודעים, וככה התורה מלמדת אותנו, שכאשר חס ושלום קוראים דברים לא טובים בעולם, אדם מאמין צריך להסתכל על הדברים מעבר לעיניים הטבעיות, הוא צריך להסתכל עליהם בעיניים אמוניות גם כן. המהר"ל כותב בספר באר הגולה על אלו שטוענים שחז"ל ניסו לעסוק בענייני טבע למרות שלא היה להם מושג בהם, לטענת הטוענים כמובן, והוא כותב את המילים הבאות. כי לא באו חכמים, זיכרונם לברכה, לדבר מן הסיבה הטבעית, כי קטון ופחות הסיבה הטבעית, והוא יאה לחכמים או לרופאים. ולא באו חז"ל לדבר אלא במה שמחייב הטבע. כלומר, כשחז"ל עוסקים בתלמוד או במשנה, בהתבוננות, בסוגיות טבעיות, בהרבה מאוד מקרים, בעיקר באגדות, מהר"ל מבקש לומר שההסתכלות שלהם היא לא באה להסביר למה הדברים הטבעיים קורים בדרך הטבע, אלא למה הטבע מתנהל ומוציא לפועל את האירועים האלה ואת הסיבה הרוחנית הם מחפשים. למשל, חז"ל ידעו למה נחרב בית המקדש השני. חז"ל הכירו את ההיסטוריה של סוף בית שני בדיוק כמו שיוסף בן מתתיהו הכיר אותה. אבל הם בחרו להגדיר את הסיבה לחורבן הבית כשנאת חינם, ועוד נתעכב על זה בהמשך. חז"ל לא התעלמו מהתופעות התרבותיות, הדתיות והפוליטיות שהתרחשו בסוף בית שני. הם חיפשו את הסיבה הרוחנית שגרמה לתופעות החברתיות האלה, ותלו את הסיבה בשנאת חינם. לכן, כאדם מאמין, אנחנו מצווים להתבונן לא רק על האירועים הטבעיים, וצריך להתבונן בהם כדי להישמר, כדי להיזהר, וגם בעיקר כדי לרפא. כאדם מאמין, אני נדרש, וכל אדם מאמין כך, להתבונן בסיבות שגורמות לדברים. אלא מה? אנחנו חיים בדור שנביאים בטח שאין בו, ולכן קשה מאוד לדעת מהם הסיבות הרוחניות שגורמות לאירועים הטבעיים. וכל ניסיון למצוא הסבר כזה הוא במקרה הטוב אפשרות, ובמקרה הפחות טוב הרבה פחות מזה. אבל הרמח"ל מלמד אותנו שגם אם אנחנו לא יכולים למצוא סיבות נקודתיות לאירועים נקודתיים, אשר לאירוע שאותו אנחנו מבקשים להבין. ואני, אחרי ההקדמה הזאת, מבקש לשאול שאלה שאני בטוח שגם אתם נשאלים, אבל אני נשאל ולא אחת. אנשים שואלים אותי, ואני חושב שגם בתקשורת אפשר לשמוע את זה, איך יכול להיות שאנשים דתיים שמקיימים מצוות ולא משתדלים לא לחלל שבת, ודווקא שם המצב לא מזהיר במיוחד. איך תסביר דבר כזה? זו שאלה שאני נשאל.
כמובן שאפשר לתת את ההסברים הטבעיים והנכונים, דברים מתנהלים בסדר זמן אחר בציבור החרדי, הוא פחות מודע, יש יותר צפיפות, אני לא מחפש את ההסבר הזה. אני מחפש הסבר אחר ואני אגיד גם מדוע. אנחנו לומדים שאם יורד גשם בחג הסוכות, אנחנו נכנסים הביתה כי עלינו להרגיש כעבד, שאדונו שפך לו קיטון בפניו. אז אם על גשם שיורד על סוכה, כך אדם אמור להרגיש, איך אנחנו אמורים להרגיש שההשגחה סוגרת לנו את בתי הכנסת, שהיא סוגרת לנו את הישיבות, שהיא סוגרת לנו את המוסד שאפילו לבניין בית המקדש לא סוגרים אותו, את הבל פיהם של תינוקות של בית רבן, אי אפשר להישאר אטום ולהתייחס רק לסיבה הטבעית. אנחנו צריכים לשאול, אני לא מחייב אתכם, אבל אני צריך לשאול את עצמי, נכון, הכל לטובה, ומאז יצא מתוק, ועוד נראה טוב וברכה בעזרת השם. אבל אי אפשר להתעלם מהעובדה, שכביכול חס ושלום הקדוש ברוך הוא, לא מאפשר לנו להמשיך את הדברים שאנחנו טוענים שהם מעמידים את העולם. איך אפשר להתעלם מדברים כאלה? אז מה שאני מבקש לעשות, שוב, אמרתי מראש, ולא הייתם צריכים לצפות אחרת, שבאמת אינני יודע, אבל ישנם שלושה מקורות שהייתי מבקש ללמוד יחד איתכם בקצרה, ושוב, אינני יודע האם מקור כלשהו קשור למציאות שאנחנו עומדים בפניה, אבל המקורות האלה עוסקים בהחלט בהנהגת השם. המקור הראשון, מפורסם מאוד, מופיע במסכת שבת כמדומני בדף נ"ה, כאשר שם הגמרא מתארת כביכול דו-שיח שנערך בין השם יתברך למידת הדין, אחרי שהקדוש ברוך הוא אומר למלאך גבריאל טרם חורבן הבית, צא והתווה תו של דיו על מצחם של צדיקים ותו של דם על מצחם של רשעים. ואז מידת הדין מתערבת ושואלת ריבונו של עולם, במה שונים אלו מאלו? והתשובה מוחצת, אומר לה הקדוש ברוך הוא, עלינו צדיקים גמורים ועלינו רשעים גמורים. בדור שלנו קשה למצוא. קשה למצוא גם צדיקים גמורים ועוד יותר קשה למצוא רשעים גמורים. אז מידת הדין תובעת את הדין שלה. אומר לה הקדוש ברוך הוא, אלה צדיקים גמורים ואלה רשעים גמורים. לכאורה מידת הדין הייתה צריכה להסתפק בפסק הדין של חוקר הלב ובוחן הכליות, אבל היא ממשיכה לשאול, והיא שואלת, ריבונו של עולם, נכון שהם צדיקים, אבל מדוע הם לא מחו בבני דורם? למה הם לא צעקו כשהם ראו עובדי עבודה זרה, מגלי עריות או שופכי דמים? עונה לה הקדוש ברוך הוא תשובה, זאת אומרת, השאלה היא טובה, והתשובה היא, גלוי וידוע לפניי שאם היו מוחים בהם, לא היו מקבלים מהם. זה מקרה אבוד, אני יודע שהם לא היו מקבלים. אז מידת הדין מקשה, ריבונו של עולם, לפניך גלוי, לפניהם מי גלוי? ועל זה נאמר בפסוק, אומרת הגמרא, וממקדשי תחלו, אל תקרי ממקדשי אלא ממקודשי, אלו צדיקים גמורים שהיו מקיימים כל התורה כולה מאלף ועד תף. זה פחות או יותר לשון הגמרא שם. מן הגמרא היא אנחנו לומדים סדר בהנהגת השם, סדר בהנהגת ההשגחה את העולם שלנו. והסדר הזה קובע שיש אחריות. כאשר יש כישלון במלחמה, לא השין ג' עתיד ליתן את הדין, אלא ההנהגה הצבאית. כשיש כשל רוחני בדור, מי שנושא בעול של הכשל הזה, אלו המנהיגים הרוחניים. ולכן ממקדשי תחלו, כלומר, הצדיקים היו צדיקים גמורים. אבל כיוון שאת החלק שלהם אל הכלל הם לא מימשו, הם לא דאגו דאגתם של החוטאים, הם לא השתמשו בערבות כדי למחות באלו שלא היו מקבלים מהם,
לכן, לא רק שהם נהנשו, הם נהנשו ראשונים. זה יסוד אחד. יסוד שני מופיע בפירושו של האור החיים הקדוש לפרשת כי תישא, על הפסוק כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו להשם בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם, זה ייתנו כל העובר על הפקודים. כותב האור החיים הקדוש. ובדרך רמז יתבהר בזה, הנסתרות להשם אשר יעשה בעולמו, דבר שכל רואה יתמע, בהילקח איש צדיק ישר, קודם זמנו יחצו ימיו כמשפט המתחייב לאנשי דמים ומרמה. בפסוק הזה אומר האור החיים הקדוש, התורה מבקשת ללמד אותנו על מצב שבו הקדוש ברוך הוא עושה בעולם דברים נסתרים, דבר שכל רואה יתמע, כאשר איש צדיק נלקח קודם זמנו וימיו נחצים כפי שראוי על פי הפסוק לאנשי דמים ומרמה, ובעקבות המציאות הבלתי אפשרית הזאת, ייבהלו רעיוני האדם לחשוב אחד מבית דרכים. או יכחיש בר מינן או שבשדיקו. כי אין טוב בעמל האלוהי. או יחשוב כי זה האיש מצפונו אינו כנגלה ממנו. והוראה חזקתו לטוב. כאשר אנחנו רואים, אומר האור החיים הקדוש, אנשים שנחצים ימיהם כפי שראוי להיות עם אנשי דמים ומרמה, והם צדיקים, אז אי אפשר להתעלם מזה. ומה שעולה במחשבת האדם זה או שהוא לא באמת צדיק, או שיכול להיות שהקדוש ברוך הוא באמת לא משלם שכר לצדיקים על מעשיהם הטובים. ועל כן, כותב האור החיים הקדוש, אמר השם, כי תישא את ראש בני ישראל. פירוש, אם תראה שיסתלק ראש בני ישראל בלא עת, ולא יעלה בכלח כעלות גדיש בעיתו, הטעם הוא לפקודיהם. על דרך אומרם בשיר השירים בפסוק אשכול הכופר דודי לי, ואמרו זיכרונם לברכה, מי זה אשכול הכופר? איש שהכל בו הוא כופר נפשם של ישראל, והוא עומרו לפקודיהם לשון חיסרון, כי לצד ישראל, לצד חסרון ישראל חס ושלום, שנתחייבו, לזה אני נוטל את ראשם באדם לכופר נפשם שלא ימותו כל ישראל. ואמר השם כי לצד שהדור הוא הגורם להילקח הצדיק, לזה צריך לתת כל איש ישראל כופר נפש הצדיק שמת בעדו, ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. כלומר, בפסוק כי תישא את ראש בני ישראל, מבאר האור החיים הקדוש, שהתורה מלמדת אותנו שיש מצב בהשגחת השכר והעונש האלוהית, שאנשים שהם צדיקים, אפילו אם הם צדיקים, אפשר שיחצו ימיהם למרות שהם אינם רשעים. וזה לא בגלל שהם לא צדיקים, ולא בגלל שאין שכר בעמל האלוהי חס ושלום, אלא הטעם הוא לפקודיהם. כלומר, יש לנו דוגמה נוספת מאור החיים הקדוש לכך שלפעמים אנשים שלא אמורים לשלם את המחיר בחשבון הפרטי, בגלל ההקשר הכללי הם משלמים מחיר. אז יש לנו גם את מסכת שבת וגם את דברי האור החיים הקדוש. זה החלק היותר פשוט. לתלות את הסבל של שומרי המצוות באלו שאינם שומרי מצוות. אבל זה לא נכון, כי יש מקור נוסף. והמקור הנוסף מופיע בדברי רבי נפתלי צבי יהודה ברלין עליו השלום, בפתיחה לספר בראשית,
והוא מסביר מדוע ספר בראשית נקרא ספר הישר. והוא כותב שספר הישר נקרא על שם האבות שהם היו ישרים. והוא מביא פסוק כדי לבאר את עוצמת הדברים. והוא כותב כך, כתוב בשירת האזינו, עצור תמים פועלו ככל רחב משפט אל אמונה ואין עוול צדיק וישר. והנציב מתקשה בקושייה מאוד פשוטה. וכי צריך לומר שהקדוש ברוך הוא צדיק וישר? והלא הדבר ברור. למה צריך לאשרר את צדקותו וישרותו של הבורא? והתשובה היא פשוטה. אנחנו בדרך כלל מדברים על שלום כשיש מלחמה. על אהבה אנחנו מדברים כשהיא איננה. על כסף אנחנו מדברים כשאנחנו מקווים שייכנס. מתי אנחנו מדברים על יושר ההנהגה האלוהית שנראה על פניו שחס ושלום אין מדובר בהנהגה ישרה? ומתי אומר הנציב קרה דבר כזה שמי שהתבונן על ההנהגה האלוהית חשב חס וחלילה שאינה ישרה? הפסוק הזה הוא אומר, נאמר להצדיק דין הקדוש ברוך הוא בחורבן בית שני. למה? כי מי שהתבונן על חורבן בית שני לא הבין על מה עשה השם כך על הארץ הזאת. שהיה דור עיקש ופטלטול, אומר הנציב ופירשנו, מה זה עיקש ופטלטול? לא שלא היו שומרי מצוות, בטח שהיו. הקפידו ודקדקו על קלה כבחמורה, שהיו צדיקים וחסידים ועמלי תורה. אבל לא היו ישרים בהליכות עולמים. על כן, מפני שנאת חינם שבליבם זה את זה, חשדו את מי שראו שנוהג שלא כדעתם ביראת השם, שהוא צדוקי ואפיקורוס, ובאו על ידי זה לידי שפיכות דמים בדרך הפלגה, ולכל הרעות שבעולם עד שחרב הבית. בני דור החורבן, כותב הנציב, היו צדיקים וחסידים ועמלי תורה. כלומר, לא היה ניתן למצוא בהם את החיסרון בעבודת השם שלהם, במצוות שבן אדם למקום ובלימוד התורה. אז למה הם דור עיקש ופטלטול? כי לא היו ישרים בהליכות עולמים. בהנהגות שבין אדם לחברו הם היו דור עיקש ופטלטול, ועל כן מחמת שנאת חינם שבליבם, הם חשדו את כל מי שלא הולך בקו שלהם, כל מי שלא שייך למסגרת שלהם, כל מי שלא פוסק כמותם בעבודת השם, שהוא צדוקי ואפיקורוס, ובאו על ידי זה, על דרך הפלגה כמובן, לידי שפיכות דמים. נו, אז מה אומר הנציב? אז הוא ממשיך. ועל זה היה צידוק הדין, שהקדוש ברוך הוא ישר הוא, ואינו סובל צדיקים כאלו, אלא באופן שהולכים בדרך הישר, גם בהליכות עולם ולא בעקמימות. אף על גב, שהוא לשם שמיים, שזה גורם חורבן הבריאה והריסות יישוב הארץ. חברים יקרים, ברוך השם, יש היום לא מעט יהודים ששומרים את מצוות התורה ועוסקים בתורה ולומדים אותה, שיעורי הדף היומי ברוך השם זורים בכל העולם, בתי הכנסיות מלאים, הישיבות מלאות, תופסי התורה מתרבים. אני לא היסטוריון, אבל אינני יודע אם יש עוד דור עד בית שני שהיו בו כל כך הרבה אנשים שעסקו בתורה מבוקר עד ערב. אינני בטוח שהיה. וגם אם היה, אז אנחנו במצב טוב. אז למה אנחנו נמצאים במציאות כזאת? הרי קשה למצוא אותנו, אנחנו מדקדקים, אנחנו
אנחנו נזהרים, אנחנו אוכלים ירקות ללא תולעים, אנחנו דואגים לאסר את הדברים ומקפידים קלה כבחמורה. אני לא יודע למה, אבל יש מציאות שבה ברוך השם יש לא מעט עוסקים בתורה ושומרי מצוות ויראי השם בכל המגזרים, ומצד שני אנחנו רואים שלכאורה זה לא מספיק, כי עובדה, המציאות מלמדת שאנחנו עומדים לפני מגפה. אפשר? אני לא יודע, אבל אפשר שהתשובה נמצאת בהליכות עולמים. שנזכה לדקדק בהליכות עולמים כמו שאנחנו מדקדקים בשאר המצוות. אני לא בטוח שזה נכון, אבל זה ללא ספק נכון כשלעצמו. כלומר, אנחנו בתור עובדי השם נדרשים להיזהר במצוות שבין אדם לחברו לא פחות מאשר במצוות שבין אדם למקום. מהר"ל כותב בנתיב אהבת רע שלא ייתכן שיואב אדם את הקדוש ברוך הוא ולא יואב את רעו כמוהו. שהרי איך ייתכן שאתה אוהב אדם ושונא את בנו? לכן, ואהבת לרעך כמוך, הוא לא ואהבת הומני. ואהבת לרעך כמוך, התורני יונק את כוחו ואת המחויבות, מ"ואהבת את השם אלוהיך", לכן לא ייתכן שיהיה האדם עובד את השם בשלימות, ובבן אדם לחברו לא יהיה שלם לפחות באותה רמה. אז נכון, יש כאן מרכיבים רבים, אני לא יודע מה מהם נכון. מה שכן אנחנו יודעים שנכון זה א', שיש לשומרי המצוות ערבות כלפי אלו שאינם שומרי מצוות, וזה כתוב במפורש, אגב, אם תבדקו בספר השל"ה הקדוש, על פרשת כי תצא, הוא מביא את רבי מנחם הבבלי, ושם הוא כותב שמצוות השבת הוועידה על ממון שמופיעה בתורה נועדה ללמד בקל וחומר, של אם על הוועידת ממונו ציוותה התורה, על הוועידת נפשו על אחת כמה וכמה, וזה לשון רבי מנחם הבבלי, שאתה ערב פיראון, רצה מזה גובה, רצה מזה גובה, ולכן צריך אתה לעמוד על הפרק ולראות כיצד ישוב אחיך בתשובה. כלומר, אם על הוועידת ממונו אנחנו מצווים לעמול, על הוועידת נפשו לא כל שכן, ומדובר כאן על ערבות פיראון, כלומר על מצב שבו כאשר הלווה לא משלם, הולכים לערב בלי לפנות ללווה בכלל. ולכן כותב הרבי מנחם הבבלי, ומצווה להכריזה בשבת, שהגאולה תלויה ועומדת בעבור התשובה. כלומר, הערבות היא לא רק המלצה, לערבות יש נספחים מחייבים שמאפשרים לגבות מן הערב את חובו של הלווה. ואת זה ראינו גם במסכת שבת, וגם בדברי האור החיים הקדוש על פרשת כי תשא. מצד שני, אנחנו לא יכולים לזרוק את האשמה רק על אחינו שעדיין אינם שומרים מצוות, כי כנראה גם לנו יש מה לתקן. ואם במצוות שבין אדם למקום ברוך השם אנחנו מאדרים, אולי זו העת שנתחזק מאוד גם במצוות שבין אדם לחברו, שנזכה להיות ישרים בהליכות עולמים, מפני שהקדוש ברוך הוא, אומר הנציב, אוהב צדיקים שהם לא רק צדיקים וחסידים ועמלי תורה, אלא שהם גם ישרים בהליכות עולמים. אם יש שאלה, בבקשה. יש מישהו רוצה לשאול שאלות? לא. אני מודה לכם, שיהיה לכולנו מועדים לשמחה וחג שמח, שנזכה לצאת משעבוד לגאולה ומאפלה לאורה, שהבריאים ישמרו על בריאותם, ושכל חולי עמות ישראל יזכו להברי, כל טוב לכולכם. אמן, שכוח. תודה לך. בריאות ושהרב ימשיך לזכות הרבים. שכוח. אמן.
שם כוח לרב, מועדים לשמחה. מועדים לשמחה.